ישראל ליבמן, מנכ"ל עמותת מקימי, שלום. שלום וברכה. אז אנחנו בתוך תקופת החגים, ואתם עובדים במלוא המרץ. קודם כל, ספר לנו איך אתם מרגישים את הנושא הזה של יוקר המחיה. אתם מרגישים את זה מקרוב. מאוד מקרוב, והמון המון משפחות שמגיעות לאחרונה, משפחות שלא היינו חושבים שיגיעו אלינו. אבל ההרגל חיים שלהם היה לצרוך ולצרוך ולצרוך, ואיכשהו זה הסתדר והיו שורדים. היום בגלל יוקר המחיה, זה גורם להרבה משפחות פתאום לראות את המינוס בבנק תופח, ואז לבוא ולומר, רגע, אולי אנחנו צריכים עזרה להבין מה קורה איתנו. והאמנתם באידיאל הזה כשהקמתם את העמותה, אבל אתם יותר ויותר עם השנים מרגישים שאפשר לצאת מזה. יש פתרונות. נכון. הכל בעצם תלוי במשפחה עצמה, שהיא יכולה לעזור לעצמה לצאת מהמציאות. איך עושים את זה? על ידי הכרת המצב הכלכלי המשפחתי. אנשים צריכים להסתכל לעצמה במראה, לא להסתכל על השכנים, אלא על עצמם, ולבוא ולומר, מה שיש לי, מה שאנחנו מרוויחים, עם זה אנחנו נחיה. לכאורה, נשמע מאוד פשוט. היישום של זה מאוד קשה. ופה החיבור שלנו, איך לעזור לאותן משפחות, להתנהל נכון. ואנחנו עכשיו לקראת יום כיפור, מדברים איתכם סביב הקמפיין של פדיון כפרות, הציבור משתתף איתכם בעצם בעזרה הקריטית הזאת למשפחות. נכון, בזכות העזרה הזאת של פדיון כפרות, אנחנו יכולים להמשיך להחזיק הרבה הרבה משפחות. הן ברגע החגים, שזה האור הגדול, שהפדיון כפרות הזה מביא אור גדול למשפחות, שמשפחה שנמצאת בתהליך אצלנו, והיא שורדת את היום יום, והיא מגיעה לאיזון, ואז מגיעים החגים, כדי שהם לא ייפלו. המענקים שאנחנו נותנים למשפחות בחגים, מחזיקים אותם הלאה. ומעבר לזה, זה נותן לנו את האפשרות להמשיך ולהתקיים, ולעזור לעוד הרבה הרבה משפחות לאורך כל השנה. זהו, חשוב להבין שזה לא רק המענקים, הייעוץ, העזרה, זה לא רק שיש מתנדבים שאומרים להם, יהיה בסדר ותשמרו על הכסף, זה עזרה מקצועית שהיא עולה כסף. נכון, העזרה הזאת היא עולה כסף, ובשביל לפתור את הבעיות מהשורש של המשפחה, צריך להשקיע, והציבור בעזרת הפדיון כפרות עוזר לנו לעזור להמון המון משפחות לאורך כל השנה. עכשיו, לא רק שדרך נתינת הצדקה ייחודית אצלכם, גם דרך גיוס הכספים די ייחודית, תסביר לנו מה זה הפקדונות שאפשר להעניק לכם, יפה. להפקיד אצלכם. אז ניקח לדוגמה משפחה שהגיעה אצלנו לתהליך ליווי עם כ100,000 שקלים חובות לגמחים, לבנקים, לכל מיני חברות כאלו ואחרות, ולכל אחד הם חייבים איזשהו סכום חודשי. ביחד זה מגיע ל-6,000 שקל החזר חודשי. גם אם המשפחה הגיעה לאיזון, וגם אם היא יכולה בכוחות עצמה להחזיר 2,000 שקל בחודש, היא לא יכולה להחזיר 6,000. מה אנחנו עושים? בעזרת כספי הפקדונות של האנשים הטובים שמפקידים בידינו, אנחנו נותנים הלוואה ללא ריבית למשפחה, ונותנים לה אפשרות להחזיר 2,000 שקל בחודש כפי היכולת, ואנחנו מחזירים את ההלוואות לבנקים. ואיך זה מתבצע? כל אחד שיש לו באיזשהו מקום סכום כסף, שהוא אומר שהוא שומר אותו לאיזשהו צורך מסוים, והוא מוכן להפקיד אותו בידינו, ללא ריבית כמובן, אנחנו מקבלים את הכסף, נותנים עם זה הלוואות ומשקמים, וזה בעיקר משקמים עם הכסף הזה משפחות, וכשהמשפחה מבקשת חזרה את הכסף, אלו שמפקידים אנחנו מביאים להם. והרווח הגדול של אלו שנותנים פקדונות, ריבית של חסד 24/7 לאורך כל השנה, לשיקום משפחות. זה כמו שאומרים, הכסף שלא יישב בבנק, שיעבוד, אז אתם אומרים, הכסף שלא יעבוד בבנק, שיגמול חסדים. נכון. יעבוד בחסד. יפה מאוד, לספר קצת על התחושה, שוב, כמה שנים אתה כבר בתוך העולם? 13 שנה במקימי, ועוד 7 שנים בעוד פעילות כזאת או אחרת שקשורה לשיקום משפחות. איך התחושה לראות את המשפחות? כלומר, אתה יודע, שוב, בהתחלה אולי זה נשמע נכון והכל מסתדר, אבל כשאתה רואה את זה קורה בפועל. אז קודם כל, לקראת החגים אנחנו מקבלים הרבה הודעות. ב-SMS'ים וכל מיני טלפונים עם משפחות, אפילו משפחות ותיקות שלפני הרבה שנים ליווינו, והם אומרים לנו, הצלתם לנו את החיים, שיניתם את התפיסה, בזכותכם הילדים שלי כבר הדור הבא
למד להתנהל נכון, ובכלל לראות את האור ואת החיוך על פני המשפחות שעושות את החג ואת החגים בצורה כזאת נפלאה, והכל בזכות העשייה הזאת והשותפות של הציבור, של מקימי, וכמובן גם של המשפחות. בשביל להוציא משפחה, היא צריכה להתגייס. זה לא ככה מתנת חינם, אלא ככל שהמשפחה עוזרת לעצמה, אנחנו יותר עוזרים לה. טוב, וישראל ליבמן, מנכ"ל עמותת מקימי, תודה רבה ושנה טובה. שנה טובה, ואני קורא לציבור, בואו להרים את פדיון הכפרות לעמותת מקימי, להחזיק הרבה הרבה משפחות לאורך כל השנה.